זהו היעד שלנו. תוך זמן קצר חיסלנו את הצורר חמינאי וגם בכירים רבים במשטר הטרור. חיסלנו את הרודן הישן והרודן החדש, מוג'טבא. הנשיא טראמפ ואני הזהרנו את הרודן חמינאי. אמרנו לו, אם תנסה להקים מחדש את תעשיות המוות שלכם, נכה בכם בעוצמה שלא ידעתם. לא רק שהוא לא הקשיב לנו, הוא פתח בפעולה מואצת לשקם את תוכנית הגרעין והטילים, והפעם להטמין אותם עמוק עמוק מתחת לקרקע, מתחת להרים גבוהים. אם לא היינו פועלים מיד, תוך כמה חודשים, תעשיית המוות של איראן הייתה חסינה מפני כל פגיעה. לכן יצאנו יחד למערכה, ארצות הברית וישראל, כדי להמשיך את מה שעשינו בעמק לביא, למנוע מאיראן לפתח נשק גרעיני, למנוע מאיראן לפתח טילים בליסטיים שיאיימו על ישראל, ארצות הברית והעולם כולו. זהו היעד שלנו. תוך זמן קצר חיסלנו את הצורר חמינאי וגם בכירים רבים במשטר הטרור. חיסלנו את הרודן הישן והרודן החדש, מוג'טבא, הבובה של משמרות המהפכה. הוא אינו יכול להראות את פניו בציבור. אנחנו קודשים את תשתיות הגרעין, את מערך הטילים והמשגרים, את מפקדות הדיכוי, את מוקדי הכוח של המשטר, ועוד הרבה מאוד מטרות. ובמקביל, אנחנו פועלים לקדם יעד נוסף, ליצור את התנאים עבור העם האיראני